שלום לכולם חברים, כאן איתכם ינון מסגול, ברוכים הבאים ללימוד מסחר תוך יומי. מה שקורה כרגע, אנחנו קצת אחרי השעה 8. יש מניות שמתרסקות באחוזים גבוהים כמו BTU, 12%. רואים שורט ממש עצבני במניה. ורו בשורט עצבני, CRK, אלכוה גם כן יורדת חזק, הרבה מניות ירדות ממש חזק, הנה SPXU, נראה שיקח אותה לנור, למה? המניה נמצאת במגמה עולה ותקנה וכרגע היא חוזרת לעליות, אז יש לנו לפחות יד באזורים האלה. זה גרף של 5 דקות, עסקה יכולה לקחת הרבה זמן, זה שונה מהפתיחה, שבפתיחה אנחנו סוחרים בגרף דקה וזה רץ מהר. כאן דבר על עסקה שיכולה לקחת 10 דקות, 15, 20 דקות. זה הנרות שעובדים איתם. זה היה חיסרון במסחר אחרי השעה 8, לא סוחרים בגרף דקה. יש חלק שכן, כן? רואים גם המאגדי גם הפך להיות חיובי. תן לזה כמה דקות לעבוד. הנה לאט לאט זה מתחיל כבר ללכת בכיוון, זה רק דורש קצת טיפת זמן, אבל נראה לי גם 3 דקות נראה את זה בצורה שונה, לאט לאט זה עולה, זה עולה לאט, אבל לפי 5 דקות זה נראה ש נראה שהוא רוצה לעלות, הנה עכשיו נפתח נר חדש, בואו נראה איך הוא יעבוד. בינתיים טיפה נחלש. הולכים עם כיוון המגמה, תמיד הטרנד is your friend. זה עולה טיפ טיפה, אולי נראה את העליות הקטנות בגרף דקה. זה דורש הרבה סבלנות, זה לא מה שאנחנו רגילים ב4.5.
88, בינתיים אנחנו רק 2 סנט מורווחים. אין פה עסקה יותר מדי מתוחכמת, מגמת עלייה, סיום תיקון, חזרה לעליות, מגני נפתח למעלה. קצת מעייף האמת. בוא נראה מנת מהירות כמו טסלה. כשהעסק לא זז, צריך ללכת לטסלה. טסלה הדברים זזים מהר. טסלה יורדת 3.5% על השורט לפני כמה דקות. ותשבור פה בנר עצבני, אפשר להיכנס אליה לשורט. בוא נראה את הנר הזה. אני לא יכול לקחת פה לונג, כי כיוון המגמה הוא ללמטה. יש פה כמו מין בולף לגמרי. זה חייב לפרוץ למטה. יש פה בולף לגלשות, זה צריך לרדת. זה צריך לשבור ללמטה. בוא נראה, נחכה לעוד קצת. כן, הנה זה שובר. הנה זה שובר. נכנסתי טיפה מאוחר, אבל זה שובר. הייתי עם יד על ההדק. יש פה תבנית דגל. רואים את הירידה החדש שהייתה כאן לפני כן, את התיקון הקטנטן, וזה עוד פעם יורד וזה אמור להמשיך. יחסי כוחות גם לטובת השור. לסגור כפטיש זה לא כל כך טוב. דקה הזאת אסור שתסגר כפטיש. אני רואה שזה סגירה חלשה.
הנה, זה שווה. קחתי את ה-50 דולר. הנה, הדגל באמת עבד. אני חוזר לעסקה המקורית שלי, שסוף סוף היא עבדה, אבל גם כן לא הרווחתי כל כך הרבה, 26 דולרים. אז גם את ה-SPX אני גם כן יצא. בינתיים עשיתי את הכסף שלי בטסלה. אז פה לקחתי, מה זה, זה היה כתוב 26, לא? פה לקחתי 12, ואת הכסף עשיתי בטסלה. עוד פעם, כשהדברים לא זזים בשמונה בערב, אני לא כמו בהתחלה, אני פשוט לוקח את טסלה, ומה שהיה פה בטסלה, זה תבנית שכולם צריכים להכיר, תבנית הקרויה, תבנית דגל, ברגע שהמניה יורדת חזק, אתם רואים, יש פה דקה ועוד דקה ועוד דקה ועוד דקה ועוד דקה של ירידות, ואז דשדוש, ברגע שזה פרה, בום, לקחתי את השור, ו... אולי בשתי דקות רואים את זה יפה יותר, או בדקה רואים את זה יפה יותר. כן, הנה ירידה חדה, דשדוש ימינה, חיכיתי לשבירה, נכנסתי ב-274, מניה התרסקה, נתנה את הכסף, רואים גם המגדי בכיוון שלי, תמיד גם המגדי שיהיה בכיוון שלי. זהו, זה מסחר בטסלה, הוא בדרך כלל מסחר עם המגמה, עם הכיוון היומי, מסחר לא קשה, מניה מאוד מהירה, מניה מאוד מהירה, צריך לקחת אותה עם כיוון המגדי, עם כיוון המסחר, עבד טוב, סיימנו את היום, רואים שאפשר גם לסחור ב-8 בערב, 9, 10, כל השעות אפשר, כמובן ב-4:30 בפתיחה, זה קצת חזק יותר, יש תנועה חדה יותר, יש חלק שמאמצים את ההתחלה, יש חלק מאמצים את הסוף, כל אחד לפי איך שהוא רואה איך שהוא מרוויח במהלך השנים, ולפי זה הוא מפתח לעצמו את השיטה, את האסטרטגיה כיצד לעבוד, אני כל פעם מעלה סרטון בזווית אחרת כדי שאנשים ילמדו יותר ויראו מה אני עושה בשעות אחרות, במקומות אחרים, עד עכשיו בדרך כלל שחרתי ב-4:30, אני כמובן אמשיך גם כן לעשות את רוב העסקאות ב-4:30, אבל דוגמה לעסקה של שעה 8, תודה לכם על ההקשבה חברים, אשמח מאוד ללייק, להתראות.